אני מתחילה אחרי שחפפתי את השיער והוא רטוב. אני עובדת עם קבוצות קטנות של שיער בחלק הקדמי של הראש. אני לוקחת חלק קטן, מורחת וקס ומתחילה לגלגל את השיער קרוב לשורש באלכסון. בסוף אני מקבעת בסיכה. אני לוקחת כמה חלקים מהשיער ועושה את אותה הפעולה שוב עד שהכל אסוף לשבילים מקצה הראש ועד למרכזו. השיער שנותר פזור, אני מורחת בקרם לחוט בתנועות קיבוצים ומתיזה ספרי על השבילים לקיבוע סופי. כעת אני מייבשת בעזרת פן דיפיוזר מהקצוות כלפי מעלה, כאשר לקראת סוף הייבוש אני ממשיכה עם פן רגיל כדי לפתוח את הטלטלים. אני אוספת את השיער בצורה חופשית עם סיכות למראה מרושל ושובב.